אתמול קיפלתי באיזה שלום בית, באחד בלילה שחזרנו מפתח תקווה, מסכנה אישה אחת, מה אני אגיד לכם? שלושה ילדים יש לי, אומרת לי הרב. התגרשנו אני ובעלי, את כולם הוא יסיד נגדי, שלושה ילדים היו קוראים לי אימוש, אימוש, אימאלי, אף אחד לא אוהב אותי היום. אף אחד לא מוכן, שלוש שנים לא באו אל הילדים שלי, לא רוצים לראות אותי. מה שמילה להם הגרוש שלי את הראש שלהם. אמא שלכם כזאת, אמא שלכם סונן שלכם, אמא שלכם זה, אמא שלכם זה. הוא קונה אותם בכסף, קונה להם דברים, יש לו כסף, יש לו זה, יש לו זה, יש לו זה, יש לו זה, ובכלל חיים חברה, שם אותם בדירה לבד, חיים חברה שלו בדירה לבד. ותגיד לי רק למה אלוהים עשה לי את זה, מה כבר עשיתי בחיים האלה עבירות? אומר לי, לא אכפת לי, אתה אומר הרב קבל באהבה, אומר לי, תגיד לי, אבל מה אני כבר עשיתי בחיים שככה מגיע לי ששלושה ילדים שלי, אני יש אמא שכולה שהילדים של החיים. אומר לי, יש אמא שכולה הולכת לקבר, בוכה על הקבר, אני אין לי גם קבר לבכות עליו. מה כבר חדדתי? וניצוצי נשמה שאנחנו מתקנים. רק ככה הקדוש ברוך יכול לתקן את הנשמה שלך. ויכול לתקן אותך חי צמח אולי, איזה 30 שנה צמח יכולת להיות. ואחרי 30 שנה ניוון שרירים. הקדוש ברוך אמר, אני אעשה לך את זה בדרך יותר קלה. אני אסיד את הילדים שלך נגדך. ואישה וילדיה תהיה לאדוניה. הכל השם עושה לטובתך. אל תגיד מילה רעה על הגרוש שלך, מילה רעה אל תגיד יאללה. תרוויח פי מיליון. תגיד יאללה הוא אכזר, תגיד שום מילה רעה עליו, תגיד. דום לשם, שתוק, להתחולל. הוא יפיל לך חללים, חללים, על ידי זה מתמעט לו אדם שבחל השמאלי, וזה זביחת היצר הרע. אתה שוחט את היצר הרע, אומר השם. אתה שוחט את השטן, זאת אומרת לשחוט את השטן. איך אתה שוחט את השטן? איך אפשר לשחוט את השטן? הוא יצר רע, הוא מלך המוות, הוא השטן. רק תשתוק ותראה אותו בעין טובה.